ערב טוב לכולם. אנחנו 24 שעות לפני פרסום תוצאות הבחירות בארץ. כל בחירות אומרים, המצב קריטי, המצב קריטי, חייבים להצביע. תמיד צודקים, זה לא שלא צודקים. אבל באמת נראה שהפעם, אולי באמת הבחירות הן הכי קריטיות ממה שהיו אי פעם. כי יש סכנה שהשמאל והערבים ירכיבו את הממשלה, וזה הסוף של כולנו. כבר יש, אני יודע, קרוב ל-30 שנה שהשמאל הוא באופוזיציה. למרות שהם עושים נזק עצום, אבל זה מה שחסר, שהם יעלו לשלטון, זה ממש הסוף. הסוף שלנו, התורה תיפגע, ארץ ישראל תיפגע, האויב מבפנים התעצם, כי בפועל אין שום הבדל בין הערבים לבין השמאל. השמאל עושה יותר נזק מהערבים. עושה הרבה יותר נזק. אז ממילא אם מין מצא את מינו, בא העורב אצל הזרזיר, והם יקימו את הממשלה, זה יהיה אסון שעוד הרבה עשרות, אם לא מאות שנים, יפקו עליו. לכן באמת כל מי שיש לו יראת שמיים חייב לרוץ להצביע למפלגה חרדית, גם כשאתה לא כל כך אוהב איך העניינים שם מנוהלים, גם שהם ודאי וודאי הם לא מלאכים. הרי הגמרא אומרת, אין ממנים פרנס על הציבור, אלא אם כן יש לו קופה של שרצים מאחריו. משמע, לא תמצא פוליטיקאי שהוא נקי לחלוטין, גם כשהפוליטיקאי נקי לחלוטין, עדיין מלכלכים עליו. אפילו על משה רבנו לכלכו. מה לא אמרו על משה רבנו? חשדו בו באשת איש, חשדו בו שהוא גנב, האשימו אותו בדברים. אין לדבר סוף. מי שנכנס לפוליטיקה, הוא צריך לדעת שהוא אדם, הוא צריך להיות אדם עם עצבים של לא ברזל, של בטון, סופר ברזל. הוא צריך להיות אדם שיכול להתעלות מהקטנוניות, מהסגירת חשבונות, ממה פשוטי וטיפשי העם אומרים עליו. הוא צריך להיות אדם שתוכו כברו, הוא צריך להיות אדם שיש לו כוח להתגבר על השוחד שיציעו לו. זה לא פשוט להיכנס לפוליטיקה. זה ממש כמו להיכנס לשדה מוקשים. לכן צריך, איך אומרים, קשה למצוא אנשים כאלו שמתאימים לתפקיד. אז ממילא מי שיש, או לפעמים הרע במיעוטו, לפחות ילחמו בעד התורה, לפחות ימנעו עבירות, לפחות יתנגדו לכל המזימות של שונאי התורה, משהו טוב יבוא מהם כבר. ומה אתה חושב? אם הם לא ישבו בכנסת החרדים, ובמקומם ישבו חילונים, אז החילונים יהיו יותר ישרים מהם? איך אומרים, מבחינת זה, גם אלה שמושחתים, זה נבלה וזה טריפה, אל תצפה עכשיו לחפש את גבריאל המלאך יושב בכנסת, לא תמצא. כן? רק מה, אני תמיד אומר, לפחות תלך לימין ותלך לתורת ישראל. הבנתם? תודה, תזכה למצוות. ימין, חרדים שהם ימנים, תחליט בעצמך, וחרדים שהם באמת נלחמים עבור התורה, נגד נישואי תערובת, נגד התבוללות, נגד חילולי שבת, נגד אכילת שרצים, נגד כל מה שרוצים לעשות בארץ, נגד הקלות בגיור. אנשים שוטים חסרי שכל בארץ, כל הזמן צועקים, חייבים להקל על הגיורים, חייבים להקל על הגיורים. הם לא מבינים שהגיור זה לא עניין אזרחי. זה לא עניין אזרחי, זה עניינים פה של נשמות. מה זה להקל על הגיור? לקחת אנשים שלא ישמרו מצוות מזרע עמלק ולתת להם תעודה שהם יהודים? זה הסוף של עם ישראל, הם לא מבינים השוטים האלה. אתה תגייר עוד עכשיו 500,000 של גויים מזרע עמלק, אין להם שום כוונה לשמור מצוות. גיור זה אך ורק קבלת שמירת מצוות. מה זה גיור? מחליפים לך תמונה בתעודה? מה זה גיור? מה זה הלכות גיור? מאיפה הם באו? ישבו והמציאו הלכות? זה הכל מהקדוש ברוך הוא מהר סיני, איך מגיירים בן אדם. גיור פירושו, אדם רוצה להצטרף לעם היהודי, פירושו מקבל על עצמו את החוק היהודי. עכשיו תשאלו אותי, איך אתה רוצה שהרוסים או כל האחרים שרוצים להתגייר
איך אתה רוצה שהם ישמרו מצוות אם 70% מהעם החילונים לא שומרים מצוות? אז למה הם יותר עדיפים על אלה? אלה לא שומרים בעצמם מצוות, אלה שכבר נולדו יהודים. התשובה, אתה צודק, הם גם כן נחשבים גויים בהלכה. זה מה שאנשים לא מבינים. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. זה הלכה בשולחן ערוך. גוי לכל דבר, יש רק הבדל אחד. שהרוסי שאוכל ארנבות, אין לו בזה עבירה. והישראלי שאוכל ארנבות או חזירים, יש לו עבירה חמורה, והוא יקבל על זה עונש חמור. ממילא מי יותר פושע? אז שפט כיהודי. מי יותר פושע? הוא גוי, מה אתה רוצה ממנו? מותר לו לאכול מה שהוא רוצה. אין, לא עובר בכך שום עבירה, לא מכעיס את הבורא. אבל אתה פירור, הכנסת לפה שלך חזיר, או פירור של שרימפס, או לא יודע, הדברים שאוכלים בארץ אנשים. הכנסת את עצמך לצרות צרורות, מה אתה חושב? אז עכשיו, זה שהיהודים לא שומרים מצוות, את מי הם מענישים? את עצמם. מה אתה רוצה? הם ישלמו את המחיר בסוף, מה אתה מתפעל? אבל עכשיו אתה רוצה להוסיף על ה-70% האלה עוד 500,000 שיקראו לעצמם יהודים וגם כן יחיו נגד ההלכה, מה פתאום? מה? חוץ מזה אתם צריכים להבין, אם לוקחים עכשיו, לא משנה מה, גוי, מכל העמים, גוי, ואומרים לו אנחנו עכשיו מגיירים אותך ויודעים שהוא לא מקבל מצוות, סתם בזבוז זמן, הוא נשאר גוי, גמור, 100% גוי. אין כזה דבר, אוקיי, הוא התגייר אבל הוא לא שומר מצוות אז הוא נהיה חילוני, לא, מה פתאום? בזמן התבילה, אם יש לו מצווה אחת מהתורה, שהוא אומר את המצווה הזאת אני לא מקבל, הגיור לא תופס. בשמיים, ממילא עכשיו, אפילו תראה שהוא שומר חלק מהמצוות. אומר, אני התגיירתי, אז אני אוכלת רק כשר. יפה מאוד, אבל היא לא גויה גמורה. אבל היא התגיירה, טבלה במקווה. מה אכפת לנו מה? אפשר לעבוד על הקדוש ברוך הוא? אפשר לרמות את הרבנים, אפשר לרמות את השם? שהיא תובלת במקווה, והקדוש ברוך הוא הרי יודע שהיא לא תשמור שבת. הוא יודע שהיא לא תתלבש צנוע, הוא לא מסכים להכניס בה נשמה של יהודי. הוא לא יכניס בה שום נשמה, הוא ישאיר אותה כמו שהיא. מה אני צריך? הוא הוסיף עוד רשעים לעם שלי? של מה אני צריך את זה? הרי מה יקרה? עכשיו, מה שהגודל הגודל הכי גדול של הנזק פה, זה שיחשבו בעם שהיא יהודיה. זה הבעיה פה. מבחינתנו זה לא משנה שום דבר, היא הייתה גויה, היא תישאר גויה, בעולם שום דבר לא השתנה. גם מה שהיא שומרת זה סתם בזבוז זמן מבחינתה. היא לא יהודיה, יכולה לאכול מה שהיא רוצה, היא סתם מענישה את עצמה, נשארה גויה. מה הצרה? הצרה שיבואו ויגידו לבעלה, איך אתה לא מתבייש, התחתנת עם גויה, מה הוא יענה? מה אתם מבלבלים? יש לה תעודת גיור. יהודיה. עוד דור שניים, כל הילדות שלה כולם גויות. נולדו לו כמה בנות, כולם גויות, הם התחתנו עם הילדים שלנו. הנכדים שלנו יהיו גויים כולם. אז מילא, אנחנו לא פשענו, הם הפושעים, אבל אנחנו בתמימות ניפול בפח. זה איום על כל הקיום של העם היהודי, שכל כך סבל כדי להישאר יהודי בהיסטוריה. בסוף אנחנו נהרוג את עצמנו מבחינה דתית, שכולנו נהיה בחזקת גויים? סתם פוליטיקאים עלובים שלא שווים חצי גרוש ויש להם שכל של נעל עומדים וצועקים לחדשות אנחנו נקל בחוקי הגיור. מי אתה בכלל? אתה בעצמך גוי, אתה רוצה להקל בגיורים? מה השטויות האלה? אני לא מבין. איי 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 איי, זה הבעיה. אם לחרדים היה כוח, אחד כזה לא היה מעיז לצייץ, בגלל שהם מיעוט שהוא בעצמו עלוב, אין להם שום כוח. איזה כוח יש להם? הנה, הבחירות האחרונות בכלל נשארו בחוץ, לא ישבו בכלל בממשלה אפילו. וגם כשהם בתוך הממשלה, מגיעים איתם לכמה הסכמים, נותנים קצת כסף לישיבות, משתיקים אותם פה, משתיקים אותם שם, החרדים אומרים, כבר קיבלנו את המקסימום שיכולנו להוציא, וזהו, ונהיה סטטוס קוו. והם עושים מה שהם רוצים, מה אתם חושבים? יש להם כוחות? זהו זה. אז אני אומר, תאר לך שהמציאות שהמפלגה הכי גדולה בארץ הייתה חרדית. תאר לך שהיה עכשיו 25 מנדטים שומרי שבת יושבים לך בכנסת. אפשר דרך אגב לעשות את זה. אם היו לוקחים את כל החרדים והדתיים שיש בכנסת, עושים מפלגה אחת, היה מעל 20 ומשהו מנדטים של שומרי שבת. אפילו שיש הבדל גדול מאוד
בין אחד שהכיפה שלו בגודל של הקלמנטינה הזאת פה, הקטנה, ראיתם שם? לבין אחד שיש לו כיפה אמיתית על הראש, וגם יש הבדל ענק באורח החיים של שניהם. רואים את ההבדל מיד, הבנתם? לא צריך פה להיות גאון ולהבין שזה באמת חי לפי חוקי התורה, וזה משחק אותה בנדמה לי, כן? אף על פי כן, לפחות בהצבעות בעד השבת, אנחנו היינו הממשלה. אף אחד לא מתעסק איתנו, אנחנו היינו מרכיבים את הממשלה, לא רוצה לזרוק אותך, אתה לא תהיה בקואליציה. אתה רוצה להצטרף אלינו, תקבל תפקיד. חרדים, הם מבינים בביטחון? לא. הם צריכים את החילונים שינהלו את הצבא. הם לא מבינים בזה, זה לא התחום שלהם. אי אפשר לקחת אחד מחברי הכנסת החרדים, להגיד לו תהיה שר הביטחון, מטומטם מי שיעשה את זה. כן? שלא יקרה לנו עוד מקרה ששר הביטחון יחזיק את המשקפת הפוך וסגורה בכלל. כן? ואם הוא חרדי, בכלל יעשו מזה מטעמים, כן? חרדים צריכים להתעסק במה שהם מבינים. חינוך, משרד הפנים, משרד הדתות, שירותים, חברת קדישה, לוויות, חתונות, קידושים, נישואים, גיורים. הרבה דברים שהעולם עומד עליהם. בריאות, גם החרדים, גם הם צריכים להיות בריאים. גם החרדים יודעים על בריאות, אל תדאג. הנה, שר הבריאות האחרון, איך קראו לו, החרדי האשכנזי הזה? הוא היה שר הבריאות הרבה שנים, אומרים עליו שהוא היה שר הבריאות הכי טוב שהיה אי פעם. באמת הוא טוב. הנה, יש לך את זה פירר בארץ. יש הסדיאטה, לא, לא, זה פירר שהוא מומחה כולם, שכל בעיה לא עלינו, מגיע אליו, דתיים, חילונים, מכל העולם, פונים אליו, שידריך אותם, לאיזה רופא, לאיזה בית חולים, מה לעשות? כבר יותר טוב מהדוקטורים. הדוקטורים העידו בכתבה שהוא זכה בפרס ישראל, שהוא יודע הרפואה יותר מהם. עד כדי כך. והוא בכלל לא למד בבית ספר לרפואה. הכל הוא למד מהחיים. הבנתם? קיבל פרס ישראל. בקיצור, לא משנה, תראו. יש דברים שהחרדים יכולים לעשות, יש דברים שהם לא יכולים לעשות. העניינים של ביטחון וזה, הם לא יכולים, כי אין להם ניסיון בזה. זה לא בושה להודות, זה האמת. אבל דברים שמבינים, אם החרדים יהיו ממשלה, אז קודם כל הם יהיה להם, הם יכולים לשלוט במשרד האוצר, הם יכולים לשלוט במשרד הבריאות, משרד הפנים, משרד החינוך, והרבה משרדים חשובים למדינה, כן? דבר אחד בטוח, לפחות האינטרס של התורה יישמר. עוד פעם, אני לא בא עכשיו להגיד שזה משה רבנו, וזה אהרון הכהן, וזה רבי עקיבא, לא. עצם זה שבן אדם יכול לשבת בכנסת, זה כבר אומר דרשני. מי יכול לשבת שם? זה מושב לעצים שאין דוגמתו. אבל היום אני אומר לכם, הסכנה נוראית, אם יעשו השמאלנים האלו יחד עם הערבים ממשלה, עם ההמן, הלפיד הזה, אין לך דבר יותר נורא מזה. אין. אנחנו כמובן סומכים על הקדוש ברוך הוא, הפוליטיקאים זה רק שליחים. אבל אני אומר, אם יקרה כזה דבר, זה רק מראה לנו כמה הקדוש ברוך הוא כועס עלינו. שואלה לנו לשלטון את הערב רב שונא התורה, ביחד עם המן שונא הישיבות, וביחד עם הערבים שונא ישראל. ראיתם את התמונת מחזור שלהם? ראיתם או לא ראיתם? ראיתם את התמונה שלהם לפני שהם נבחרים לכנסת, איזה תמונה הם הצטלמו, הנבחרת, נבחרת האחמדים. ראיתם או לא ראיתם? אני אראה לכם את זה פה ככה, כי אם אני לא אראה לכם, אתם לא תאמינו לי. אני אראה לכם, שנייה. בואו נראה אם אני יכול למצוא את זה, מישהו שלח לי את זה היום. זה כתוב שמה, לא לשכוח, רגע לפני שאתה הולך לקלפי, תזכר בתמונה הזאת. עומדים כל חברי הכנסת הערבים עם דגל של פלסטין. זה אחדות, אצלנו אין אחדות. אתם שומעים? לא, אבל הם עכשיו מייצגים במדינת ישראל. הם יושבים בכנסת של עם ישראל ומחזיקים דגל של מדינה אחרת. תאר לך עכשיו בארצות הברית, יבואו 12 חברי קונגרס, יחזיקו דגל של פורטו ריקו. או של פורטו ריקו, זה עוד חלק מאמריקה. יחזיקו דגל של קובה, נגיד. סתם, אפילו לא מדינת אויב. יהיה פה סהרה כזאת פה, הם לא יוכלו, לא ייתנו להם, לא ייתנו, אחרי כזה דבר הם כבר לא יוכלו להיבחר לקונגרס. רק אצלנו אף אחד לא צייץ אפילו, שום דבר, לא דיברו. תמונה שלהם, מחזיקים ככה את הדגל, בלי שום בושה, שום דבר. מה יהיה? לאן פנינו מועדות?
אנחנו זקוקים הרבה הרבה לרחמי שמיים, השם ירחם, אין מה לעשות אחרת, המצב נורא, לא יודע לאן זה נעלם פתאום. רגע לפני שאתה בוחר, תיזכר בתמונה הזאת. טוב, משמיים זה נעלם. אף אחד מכם לא קיבל את זה היום, זה רץ היום בוואטסאפים. שהם עומדים כל הזה עם הדגל של פלסטין, מחזיקים אותו ככה. טוב, בואו נתקדם. אנחנו היום בעניינים של, קראנו השבת שתי פרשות, פרשת ויקל פיקודי, ויקל משה את כל עדת בני ישראל, מדובר כאן על מיליוני אנשים, לא היו מיקרופונים אז, לא היה ציוד הגברה, אדם אחד צריך לתת עכשיו נאום לשלושה וחצי מינימום, 3.5 מיליון איש, במקום שהוא פתוח. אני לפעמים, מה זה לפעמים? כל שנה ביום כיפור אני נוסע לאנגלווד בניו ג'רזי, הוא היה איתי, נכון? עכשיו תספר להם. ואנחנו מתפללים שם, השנה עוד התפללנו בתוך, יש שם וילה גדולה מאוד, התפללנו בתוך הווילה, כי היה קר השנה. בשנים הקודמות, שזה יוצא קצת בתקופת אפריל, כבר חם, אבל הבית שם יש לו שיגעון להתפלל בחוץ, תחת כיפת השמיים. עכשיו, כשמתפללים בחוץ, החזן, הוא צריך פי שלוש יותר להתאמץ, כי הכל מתפזר. הוא צריך לצעוק. בתוך הבית, זה בתוך 4 קירות, זה נשאר בתוך החדר. כשאתה יוצא למקום פתוח, אתה עכשיו תצעק, זה אין, רק בקושי שומעים אותך אלה שלידך. זהו, 10 מטר ממך כבר לא שומעים טוב. צריכים לדבר עכשיו ל3.5 מיליון איש במדבר. מה צריכים לעשות? מה זה ויקהל? מה זה מצוות הקהל? יש מצווה שאוספים את כל עם ישראל, כל 7 שנים מצוות הקהל. יש איזה, זה אחד מתרי"ג מצוות, להקהיל את העם. בשביל מה? לבדוק להם שהשערות שלהם עדיין שחורות? מה? מה צריך פה לעשות? בשביל מה האספה? למה הם מקהילים אותם? התשובה, לבדוק שלא נפלו טעויות בתורה. צריכים לקרוא כל אחד בתורה שלו ולהשוות שקוראים בתורה, לראות שאצלי לא חסרים מילים. מה קורה? מחלקים אותם לקבוצות קבוצות. אחד לא יכול לדבר ל3.5 מיליון, זה ודאי. אבל מחלקים אותם לקבוצות, כמו שאנחנו עושים בשמחת תורה, בבית הכנסת מחלקים את זה לכמה קבוצות, כדי לחסוך בזמן, כי כולם עולים לתורה. אז עושים כמה קריאות באותו בית כנסת, חדר הזה, בחדר ההוא, פה, שם, מחלקים את זה, כן, אותו דבר פה. קבוצות, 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 כמו קורבן הפסח. קבוצות, קבוצות, על כל קורבן. והם מתחילים לקרוא. ברגע שקוראים את התורה, פתאום אתה רואה חסרה לך מילה בתורה. חסרה לך מילה. אתה עוצר את החזן. סליחה, אצלי לא כתוב המילה הזאת. אומר, יש כאן עוד מישהו שכתוב אצלו ככה, כמו שהוא, אף אחד. טעית, אתה רואה, כולם זה כמו הגרסה של הקורא. אתה בן 100 עכשיו, כל ה-100, כל ה-99 זה כמו שהוא קרא, רק אצלך, יש מילה לא מתאימה. סימן שבתוך, בשנים האחרונות, שאתה כתבת את התורה שלך, טעו בזה, תתקן. ככה שמרו על התורה שלא תשתכח ולא תשתנה. למשל, אצל הנוצרים, אצל הערבים, לא היה להם את השכל להגן על הספר שלהם, כמו שהקדוש ברוך הוא אמר להגן על התורה. כי בני אדם שמעתיקים עם נוצה, ודאי שיעשו טעויות. לא ייתכן שאדם יזכור את כל ה... בלי, לא יהיה לו חוסר ריכוש של רגע, ולא ידלג על מילה, או ידלג על שורה, לפעמים שורות דומות. כתוב פה ויהי, ובשורה שמתחת גם כתוב. אז הוא דילג מהיהי הזה ליהי הזה, דילג על 7 מילים. יכול להיות כאלה דברים, זה קורה. אז ממילא, הערבים... יש להם מאות גרסאות שונות של קוראן. אחמד של פלסטין ואחמד של סעודי, ערב הסעודית, אין לו בדיוק את אותו קוראן לשניהם. והקוראן של הפרסים חסרים בו קצת מילים. רצו לחסוך בדיו. והקוראן של ההודים, של אלה שבהודו המוסלמים, והקוראן של הפקיסטנים, כל אחד יש לו... קוראן אחר. ממילא תשאל את אחמד, תגיד, מה הקוראן המקורי? לא יודעים. מוחמד עצמו היו לו כמה נשים,
ארבע נשים שונות שלו, כל אחת מהן היה לה כבר קוראן אחר בחייו. אז תשאלו אותי, רגע, רגע, אם מוחמד ראה שלכל אחד מהאנשים שלו יש קוראן אחר, למה הוא לא דאג לתקן את זה? התשובה, א', הוא לא היה נביא, ב', הוא לא ידע לקרוא ולא ידע לכתוב. אז איך הוא יכול לדעת שיש הבדל בין הקוראנים שלהם? אז תשאלו אותי, אז איך בכלל הוא נתן את הקוראן מלכתחילה, אם הוא לא יודע לקרוא ולכתוב? התשובה, הוא באמת לא נתן. סתם, הכל רמאות אחת גדולה. מה, אתם באמת חושבים שהוא נביא והוא כתב? הכל מלא שטויות וטעויות. ומילא, מאות גרסאות שונות. ואצל הנוצרים זה הרבה יותר גרוע. מעל 200 אלף גרסאות שונות למה שהם קוראים הברית החדשה. וכמה גרסאות יש לתורה? כל העולם אתה הולך אותה תורה. איפה שלא תלך. ועכשיו היהודים בכל העולם התאמצו גם להשמיד את היהודים ולכל הפחות להשמיד את התורה שלהם. הרומאים עשו גזרות, אסור ללמוד תורה. הבבלים אותו דבר. הפלישתים, הרומאים, היוונים באו לשרוף, לתמד בית המקדש. היוונים עשו גזרות שאסור. למה קוראים, אתם חושבים, הפטרה היום בשבת? שגומרים את קריאת התורה, קוראים הפטרה. למה? זכר לימים שלא נתנו לנו לקרוא בתורה. היו גזרות, אסור לפתוח תורה ליהודי שיתפס טוב, פותח תורה, יארגו אותו מיד. אז מה עשו? אמרו להם, טוב, תורה אתם לא נותנים ללמוד, בואו נקרא קצת בספרים של הרבנים. אמרו, זה לא אכפת לנו, תקראו. איזה רבנים? אומרים, הרב יחזקאל, הרב ישעיה. טוב, אלה לא אכפת לנו, תקראו. אז מה עשו? לקחו קטעים דומים לפרשה מהנביאים ועשו כל שבת קריאה מהנביא, לא מהתורה. שיום אחד שהגזרה תתבטל, הדורות הבאים ילדעו מהקשר של ההפטרה איזה פרשה מהתורה קראו באותו שבוע. הבנתם? לכן תמיד שאתם קוראים הפטרה, תסתכלו טוב במילים, תראו זה קשור לנושא של הפרשה. תמיד אותו דבר. מדברים על בניית המשכן, גם ההפטרה מדבר על זה. מדברים על... תמיד זה אותו דבר. הסיפור תמיד זהה. הבנתם? כן. אז עכשיו מה רואים מפה? שאצל היהודים הסיבה שהתורה, אף על פי שכולם רצו להשמיד אותה ולחלות אותה וכו', והתורה היא זמן הכי ארוך, היא קיימת כבר מעל 3,300 שנה, ומה שהם קוראים ברית החדשה זה רק 2,000 שנה, והקוראן 1,300 שנה. ממילא התורה הייתה, אם לנוצרים יש 200 אלף גרסאות, בתורה צריך להיות 600 או 800 אלף גרסאות. אתם יודעים מה זה עוד 1,300 שנה? אם זה מתרבה, אתם יודעים, זה כמו חיידק. בן אדם אחד ידביק עוד שניים, יהיו שלושה. כל אחד מהשניים האלה שהוא ידביק, הוא ידביק גם כן עוד שניים. כמה נהיה? ארבעה. נהיה 16. מארבע לא קופץ ל-8, קופץ ל-16. מ-16 לא קופץ ל-32, קופץ ל-64. שמגיעים למיליונים, מיליון כבר לא מדביקים נהיה 2 מיליון. מיליון כבר קופץ למאות מיליונים, לעשרות ולמאות ולמיליארדים, כן? מאלה, אם אתם רואים שבין הקוראן, שזה 1,300 שנה, לבין הנצרות, שזה 700 שנה הבדל, קפץ ממאות גרסאות ל-200 אלף גרסאות, תוסיף עוד 1,300 שנה. 2,000 אמרת. ל-200 אלף גרסאות שונות לברית החדשה, מעל 200 אלף. אם אתה רואה שמכמה מאות קפץ ל-200 אלף, תאר לך עוד 1,300 שנה היה קופץ למיליונים. והנה, בקיצור, כל יהודי היה לו תורה אחרת, אם זה היה באמת הולך לשיטת הנוצרים והמוסלמים. ממילא אתה רואה שיש לנו תורה אחת. למה? מצוות הקהל זה אחת הסיבות. א', היהודים כל הזמן למדו בתורה, כל שבת קראו בתורה. ממילא מהטעויות, זה לא שאין טעויות, לפעמים נופלים טעויות. מיד איך שמוצאים טעות, מורידים את הספר, שמים ספר אחר ומיד מתקנים אותו. אבל אני עכשיו לא מדבר שקוראים בתורה, אני מדבר עכשיו שממש באים על דעת לבדוק את התורה. עכשיו יש לך העתק מקורי, ומשווים, עוברים מילה מילה, אות אות בודקים. אם מצאו טעות, מתקנים. וככה ממילא יש לך עוד ועוד ועוד גרסאות אמיתיות. אם פעם אחת יש ספק, הולכים, רואים את כל הגרסאות של כל האנשים. מה כתוב אצלך? מה כתוב אצלך? מה כתוב? רואים שאצל כולם כתוב ככה, אתה מתקן את שלך. ממילא התורה ככה נשמרה. ויקל משה,
השאלה היא, מדוע משה לא הלך אליהם? למה משה אמר לכולם בואו אליי? הרי משה ענב, נכון? אדם ענב, הוא מוריד מכבודו והולך. מה אתה עכשיו? מה יותר קל, שאדם אחד יבוא אל כל העם או שכל העם יבוא לאדם אחד? נכון או לא? אם עכשיו אני צריך להביא 1,000 איש לדרשה שלי מחר, מה אני אומר להם? בואו כולכם מקווינס למונסי או שאני אבוא ממונסי לקווינס? אני אבוא, נכון? להגיד, להתחיל להביא 1,000 איש מאיפה שהם גרים לשם, במכוניות, באוטובוסים, זה טמטום. אז מה קורה פה? למה משה לא בא אליהם? למה הם צריכים לבוא אליו? ויקל משה, הוא קורא להם, לכו תבוא, לך תביא את כולם אליי. שמואל הנביא כתוב עליו שהוא הלך אל העם. שמואל וילך והלך מדי שנה בשנה וסבב בית אל והגלגל והמצפה ושפט את ישראל. שמואל היה נביא, הוא הלך לשפוט את עם ישראל בערים שלהם, הקים בית דין ושפט דינים, שופט. הם לא היו צריכים לבוא אליו. משה לעומתו, שהיה ענב הכי גדול שהיה בהיסטוריה, לא פחות משמואל אם לא יותר, כן? הוא לא הלך. מה הסיבה? התשובה היא שמשה היה לו דין של מלך. שמואל לא היה לו דין של מלך. בתקופת שמואל שהוא היה נביא, היו שני מלכים. אחד זה שאול המלך, ואחרי זה דוד המלך. זאת אומרת, שמואל היה רק סמכות תורנית. הוא היה הנביא. הוא היה מעביר את דבר השם אל העם, ועושים לו כבוד גדול, הוא הסמכות התורנית, כמו בימינו להבדיל אלפי הבדלות, זה הרב הראשי, כן? או גדול הדור. אבל עדיין יש ראש ממשלה, יש את הסמכות התורנית, ויש את המלך. ממילא משה לא היה בזמנו מלכים, הוא היה המלך, יש לו דין של מלך. מלך שמחל על כבודו, כבודו אינו מחול. שומעים? אם מלך רוצה להשפיל את עצמו, אומר, עזוב, אל תקום בשבילי שאני נכנס. רב יכול להגיד לך, אתה לא צריך לקום, בסדר, שב. אבא שלך יכול להגיד לך, אני מרשה לך לשבת בכיסא שלי, זה בסדר. אב שמחל על כבודו, כבודו מחול. אבל מלך שמחל על כבודו, כבודו אינו מחול. לא שומעים לו, עדיין חייבים כל הזמן לעמוד בשבילו. כל הזמן חייבים לכבד אותו גינוני מלכות. אין רשות. היום גם אמרו? היום אין מלאכים. ביבי צריך לשבת שהוא נכנס. אתם שומעים? אלה מלאכים שהם בוגדים בהשם. אלה מלאכים אלה. אלה כופרים בתורה אלה. איזה כבוד צריך לתת להם. אני לא אומר עכשיו להתגרות בהם ולהתחיל להילחם בהם, כן, אבל כבוד צריך לתת להם. כבוד נותנים לתלמידי חכמים, זה כן. בכל אופן, תשמעו טוב. אז הוא אומר כאן, באמת, פעם אחת משה כן ירד. זאת אומרת, מחל על כבודו. מתי? כתוב, יש פסוק, וילך משה. מכירים את פרשת וילך? פרשת וילך, לקראת הסוף. מתי זה היה פרשת וילך? מתי פרשת וילך הייתה? אמנם היא כתובה כמה פרשות לפני סוף התורה, בסוף ספר דברים, אבל יש אחריה עוד כמה פרשות. אלא זה היה היום האחרון בחייו של משה רבנו, כשהוא העביר את התפקיד ליהושע. כיוון שהוא לא מלך יותר, הוא מעביר היום את התפקיד, אז הוא כבר מחל על כבודו. הוא היה בן 120 שנה, כמו שהוא אמר, הרי אני בן 120 שנה. זה היום האחרון של חייו. אין שלטון ביום המוות. מאיפה אנחנו יודעים את זה? אולי צריך לכבד אותו עד הנשימה האחרונה שלו. פה באמריקה, מי שכבר היה פרזידנט, כמו ג'ימי קרטר, שם רשעים ירכב, האנטישמי, שונא היהודים הגדול, ג'ימי קרטר, שהיה נשיא לפני 30 שנה, 40 שנה, לא יודע כמה, עד היום קוראים לו מיסטר פרזידנט. נותנים לו גינונים של פרזידנט. אם הוא בא לאיזשהו מקום, מכבדים אותו, כאילו הנשיא העכשווי. הדבר היחיד זה אם בא הנשיא העכשווי ונשיא לשעבר, אז נותנים לנשיא העכשווי יותר כבוד. חוץ מזה, כל שאר הדברים מתייחסים אליו כמו פרזידנט. כן? ממילא, השאלה מניין לנו שגם לא צריכים לנקוט ככה במשה רבנו. כל עוד הוא חי, חייבים לנהוג בו כמלך. התשובה, פסוק בקהלת.
יש פסוק על זה. אין שלטון ביום המוות, כותב שלמה המלך בקהלת ח' פסוק ח'. לאחר מעשה העגל, אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך רד. מה זה לך רד? רד מגדלותך. דיברנו על זה שבוע שעבר, אתם זוכרים? רד מגדלותך, כי הגדלות של המנהיג היא לפי רמת העם. אם העם ירד והתחיל לעבוד אלילים, גם המנהיג יורד הדרגה שלו, כן? נתתי לכם דוגמה מקבוצת ספורט, שהקבוצה משחקת טוב וזוכה באליפות, הערך של המאמן עולה ומשלמים לו הרבה יותר. שהקבוצה, איך אומרים על הפנים, הערך של המאמן יורד בהתאם. גם אם המאמן לא אשם בכלל בהידרדרות של הקבוצה. הם לא משחקים, הם לא מתאמצים, הם לא קמים בבוקר, הולכים לישון מאוחר, לא אוכלים בריא, חיים חיי עוללות. מה המאמן אשם? מה הוא יכול להיות בלש, לעקוב אחרי כל אחד ואחד מהם? הוא יודע מה הם עושים, אולי הם לוקחים סמים בכלל, הם רדומים. אבל זה לא מעניין אף אחד. איפה אימנת? איזה מקום זכיתם? שנה קודמת, שנה קודמת, אתה לא שווה כלום. איפה זכיתם? מקום ראשון, מקום שני, מקום ראשון, מקום שלישי, מקום ראשון. או, אתה מאמן טוב. וזאת אומרת, העם מעיד על גדלות המנהיג. לא כמו שחושבים. חושבים, אם המנהיג טוב, אז העם יהיה טוב. הקבוצה תהיה טובה עם המאמן טוב. גם זה נכון. מנהיג טוב, הוא משרה גדולה על העם שלו, משפר אותם, מדבר להם מוסר, מעורר אותם לעשות תשובה, זה ברור. ראינו רבנים גדולים, איך כל הקהילות שלהם הגיעו למדרגות גבוהות מאוד. אבל אם שואלים מה משפיע על מה יותר, רמת הקבוצה על המנהיג ששולחים לה משמיים, או רמת המנהיג על הקבוצה שהוא יקבל משמיים, התשובה, הקבוצה משפיעה על המנהיג יותר. אם יש אנשים רדודים, אנשי שקר, מביאים להם אחד שהוא פוליטיקאי, לא רב. רוצה שררה, רוצה כסף, רוצה כבוד, רוצה להתענג, לא מעניין אותו באמת השם. אבל אם זה קבוצה של רציניים, אנשי מבקשי השם, מסדרים להם אחד כמו הרמח"ל, כמו אנשים שרק מעניין אותם תורה ויראת שמיים, ולא רוצים כסף, ולא רוצים כבוד, ולא רוצים כלום. רק תורה וארבע אמות של הלכה. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, רד מגדלותך. זה מה שהגמרא מסבירה, זה במסכת ברכות למד ב'. אז באמת יש שאלה, למה אז משה לא ירד אל העם? שילכו אליהם, כבר הוא ירד מגדלותו. התשובה, זה היה ממחורת יום הכיפורים. משה ירד ממחורת יום הכיפורים, כאשר עגל הזהב האבון עגל הזהב נסלח. נכון? עגל הזהב נסלח. חזר משה לגדלותו. הרי בפעם הראשונה שהוא שבר את הלוחות, הקדוש ברוך הוא אמר לו, רד כי שיחת עמך. אז באמת ירד המדרגה שלו, כי אם העם שלו הם עובדי אלילים, איזה מין מלך אתה? עוד למלך כזה ועבדנו. מלך של עובדי אלילים שמתרוקדים מסביב לעגל, לפסל. אבל אחרי שמשה עלה פעם שנייה ופעם שלישית, 120 פעם הוא היה בהר סיני, 120 יום, ומילא בסוף הוא ירד, הוא עלה בראש חודש אלול, ירד במחורת יום כיפור, 40 יום, השם אמר לו, סלחתי כדבריך, וביום הזה אכפר עליכם מכל עוונותיכם לפני השם, ככה כתוב. לפני השם תתארו. אז מה אמר, אז אנחנו רואים שיום הכיפורים נהפך ליום סליחה ומחילה לדורי דורות. ומילא אחרי שהשם מחל את עוון העגל, חזר משה לגדלותו, והוא ירד מהעם כמלך, מהר. מלך לא יכול ללכת אל העם, העם צריך לבוא אל המלך. איך אומרים, הרוצה את הרב יבוא אליו. נכון או לא? אז זה מסביר את העניין הזה שמשה קרא להם כולם שיבואו אליו, כי גם אם הוא רצה ללכת אליהם בענווה שלו אסור לו, וזה את מוסד המלכות. הבנתם או לא? יש דברים שלמלך אסור לעשות. אמנם היום התשתשו הגבולות. אתה יכול לראות את אובמה מסתובב בחוף הים בלי חולצה ועוד מתגאה להצטלם, אבל מלך אמיתי, נורמלי, עם יראת שמיים, הוא יסכים שיצלמו אותו בלי חולצה, מסתובב עם מכנס קצר בחוף הים? הרי אוי למלכות שלו אחרי זה, מי ייקח אותו ברצינות אחד כזה? או שנותן שצילמו אותו עם זוג נעליים על הדסק, על השולחן שלו. ראיתם את התמונה הזאת שהוא יושב מדבר בטלפון והרגליים שלו על השולחן? איך אפשר לכבד כזה בן אדם? שבאים לצלם אותו, שהוא שם שני רגליים על השולחן, זה אפילו לא מזיז לו.
נשיא נורמלי רוצה לשים רגליים על השולחן, הוא קודם כל בודק שאף אחד לא מסתכל, במיוחד לא איזה כלי תקשורת, כן? אלא מה? לפי הרמה של העם, זה הרמה של המנהיגים. הרמה פה באמריקה הולכת ומדרדרת כל שנה. רואים שכל נשיא הוא פחות מקודמו. פעם היו אנשים על רמה, אחר כך יעברו לשחקני קולנוע, ועכשיו עוברים למסוממים. אנשים שיש להם עבר של מסוממים. מעניין מי יהיה המנהיג הבא. מה כבר יבוא לנו? אולי איזה אחד עם קוקו ועגילים ואיזה קעקוע על הפנים? אולי זה כבר יהיה הנשיא הבא פה. כן? כן, טוב, השם יעזור. אבל יש לי שאלה, בתכלס, מה זה משנה איזה נשיא זה מי? זה אנשים, כמו שאמרת, הקבוצה מאחוריו, נכון? זה הקבוצה שנותנים אותה, את הדווייס, את הכל. לא, גם הרמה שלהם יורדת. הרי מה, אני לא רואה הבדל בין שום נשיא שאני... אתה צריך להבין. כל בן אדם מקבל עצות מהיועצים שלו, מהאנשים, מאשתו, אבל זה לא מעניין אותנו מי נתן את העצות, מעניין אותנו איזה החלטה הוא קיבל. בהיסטוריה אף אחד לא שופט אדם לפי העצות שנתנו לו. לא כשהוא עושה בחירה נכונה, לא כשהוא עושה בחירה רעה. אף אחד לא מעניין אותו שזה אשמת היועץ. מעולם לא דיברו על היועץ בכלל. רק מדברים על ההחלטות שקיבלת. לכן אתה נשיא, כדי להגיד מי מהיועצים הולכים איתו הפעם. יש הרבה חילוקי דעות בין היועצים. בסופו של דבר, אחרי ששמעת את כל הדעות בעד ובנגד, אז היועצים יכולים להיות גם אנשים פשוטי העם. אתה יכול לשאול ספר מהמספרה, אתה יכול לקרוא לאיזה מורה מהבית ספר ולאיזה נהג מונית, לשמוע את כל הדעות בעם ולהחליט. אז מה תגיד זה? אני בגלל הנהג מונית בחרתי ככה? מי אכפת לו שזה הנהג מונית? יגידו לך טיפש, מה אכפת לנו מהנהג מונית? אכפת לנו ממך, אתה הנשיא. מה קיבלת את הצעתו של הנהג מונית? מה קיבלת את הצעתו של היועץ פלוני ולא של יועץ אלמוני? זה לא מעניין. אם אתה נגיד את הנשיא, ואף אחד לא יודע את זה, ואתה באמת עובד בשביל מישהו אחר, איך אפשר לדעת? זה כבר עניינים שלא קשורים כרגע לנושא. איך אפשר לדעת? אתה צודק, מה הנשיאים? כל הנשיאים פה לימדו אותם היועצים, ועד היום הם עושים מה שהם אומרים להם. באמת, אבל בסופו של דבר גם בכל זאת צריך להיות אדם חכם כדי לדעת איזה עצה לקבל. כמה עצות רעות נותנים לבן אדם בחיים, בלי סוף. אדם פיקח חייב לדעת איזה עצה לקבל, איזה לא. בא מישהו מציע לך הירואין. אז עכשיו שאתה לוקח ממנו, אתה אומר, זה הוא השם, זה לא אני, זה היה רעיון שלו. טיפש מטופש, את מי זה מעניין של מי היה הרעיון? אתה המטומטם שהסכמת לקחת. מה תגיד? יעצו לי. זה אנשים רעים יעצו לי. מה יש לך בינה ושכל? כדי לדעת ממה לקבל ומה לא. תאמין לי, יש הרבה עצות רעות. צריך לדעת איזה הם לקבל ואיזה לא. מהעצות הטובות ומהעצות הרעות. בכל אופן, נתקדם הלאה. נקבל הלאה. כתוב ש... בזמן הזה שמשה עשה את ההקהל, הרי עוד לא היה צריך להשוות את התורה, הוא רק ירד עכשיו, הוא רק הוריד את התורה, אין עוד מה לבדוק. רק עכשיו משה כתב 12 קופי, זה לפני שהוא נפטר, הוא כתב 12 קופי. שהוא ירד עכשיו מההר, הוא רק עוד 40 שנה יכתוב קופי וייתן אותו לכל שבט ושבט. עכשיו יש רק העתק אחד, יש העתק אחד ומשה מלמד אותם את התורה עכשיו. עכשיו, איזה עתק יש? אין ספר שלם. יש הרבה טועים בזה, המון. אפילו אנשים שלומדים הרבה תורה טועים בזה. שמשה ירד מההר, מה הוא הוריד באמת? את הלוחות הראשונים הרי הוא שבר, אז השם הסכים לתת לו לוחות שניים. אז משה קיבל לוחות שניים. מה עוד הוא הוריד איתו כשהוא ירד מהר סיני? חוץ מעשרת הדיברות, מה עוד? התשובה, תורה שבעל פה, איך יודעים? כי אי אפשר בלי תורה שבעל פה לשפוט שום דיני ממונות. כל הדיני ממונות זה הכל תורה שבעל פה. איך תדע מה התורה? בתורה יש רק פסוקי מפתח, אבל אין את כל הדינים. זה הכל הוא קיבל בהר סיני, הוא כבר ישב לשפוט את העם לפי דינים. איזה חלק מהתורה שבכתב נכתב? אולי לא נכתב כלום, אולי רק בסוף חייו הוא כתב. הרי כתוב בפסוק שבכתוב משה, כתב 12 ספרי תורה ועוד העתק אחד לשים אותו בארון העדות, 13 ספרי תורה ביום אחד הוא כתב בדרך נס. צריך
בערך מעל שנה עבודה לכתוב ספר תורה אחד, 304,805 אותיות. משוך כדי הזמן הזה הוא גם שופט את העם, איך הוא מסכים? לא, שופט את העם זה עכשיו, אחרי יום כיפור, שופט. אני מדבר עכשיו בסוף ימיו, עוד 40 שנה, ביום פטירתו הוא חילק ספר תורה לכל שבט. כתב להם בדרך נס ספר תורה, נתן לכל שבט ספר, בדרך נס, כל המדבר הזה היה ניסים, כל רגע נס חדש, כן. אין פה מה לתרות על הניסים, כי זה פסוקים שכתובים בתורה. אם מישהו מכם שואל, איך אני יודע שכל הניסים האלה שכתובים בתורה באמת קרו? התשובה, הסיבה שזה כתוב בתורה, שמשה הביא את התורה לעם, אף אחד לא היה מסכים לקבל את התורה לפני שביררו מה כתוב שם, נכון? מסתכלים עכשיו, קוראים. הוא אומר לי לשמור שבת, אתה אומר לי לתת צדקה, אתה אומר לי לאכול רק את האוכל הזה ולא את האוכל הזה, אתה אומר לי אם זאת מותר לך להתחתן, אם זאת אסור. אתה אומר לי הרבה דברים שהם לא נוחים לי. איזה סיבה יש לי לקבל את כל מה שאתה אומר לי? רק הוכחה, נכון? שאתה באמת קיבלת את זה מבורא עולם. אני לא רוצה לבזבז את כל חיי לריק. איזה הוכחה יש לי שבאמת קיבלת את זה מבורא עולם? אתה מתאר לי פה בספר כל מה שקרה לי במצרים בשנה האחרונה. דם, צפרדע, כינים, ערוב, דבר, שכין, כל מה שהיה שם, הרבה, חושך, מכת בכורות. אתה מתאר לי את יציאת מצרים, הייתי שם, ראיתי את זה במו עיניי. אתה מתאר לי שנופל על האימן ואני אוסף אותו מהרצפה ואוכל וזה צפיחית בדבש, נכון? זה קורה. כל מה שאתה כותב לי פה בעצם קרה לי. אם אחד מהניסים האלה שכתבת פה בספר באמת לא קראו, סתם צ'יזבט המצאת, אתה יכול להמציא עליי צ'יזבטים שקראו לי? אתה יכול להמציא לי צ'יזבטים שקראו לך במקום אחר שלא הייתי שם. ואתה מספר לי ואני עכשיו יכול להאמין או לא להאמין. אבל אתה לא יכול להמציא עליי צ'יזבטים ולהגיד לי תודה שזה קרה, אם זה באמת לא קרה, נכון? אם אתה מביא לי עכשיו ספר ואתה אומר אתמול בשעה 6 בערב שיחקת עם החוטים של האקווריום ועמדת להתחשמל ואני הזזתי לך את היד ובגלל זה החוט נגע בברזל והתמונה נשרפה, אם לא הייתי מזיז לך את היד היית עכשיו מת, אני יכול לבוא ולהגיד לך את זה אם זה באמת לא קרה לך אתמול בבית? אני יכול להגיד לך כזה דבר או לא? אני יכול לשכנע אותך שאתמול התמונה אצלך בבית נשרפה ובגלל שהיה שם חוט ואני הזזתי לך את היד אם זה באמת לא קרה? איך אני יכול לשכנע אותך כזה דבר? איך אתה תאמין לי? הרי אתה יודע שזה לא קרה, אתה יודע שאני משקר. אז איך אתה תאמין לי שאני נביא השם, שאני מספר לך דברים שאתה יודע שהם שקר? אני רק יכול להגיד לך מה שבאמת קרה לך. אז אם אני אומר לך יורד לך מן כל יום, חייב שירד. אם אני אומר לך, פתחו לך את הים ועברת, ואלה שרטפו אחריך טבעו, זה חייב שזה קרה. אם אני אומר לך, כל בכור במצרים נפל ומת, חייב שזה קרה. אם אני אומר לך, שמעת את הקול של הקדוש ברוך הוא מדבר מההר, חייב ששמעת. איך אני יכול לשכנע אותך ששמעת בדבר שלא היה? הבנתם? זה הרבה לא חושבים, מערערים על התורה, מתווכחים, מה אתה מתווכח, טיפש מטופש? תפעיל את הראש שלך רבע דקה, יש כאן מעל 100 ניסים פה בתורה. עם שלם היה מסכים לשעבד את עצמו לספר הוראות שמביא איזה מישהו סתם מההר, בלי שהוא יוכיח קודם כל שהוא קיבל את זה מבורא עולם, ועוד שהם קוראים את כל הדברים האלה שלי, חורה עם צ'יזבטים, מי יסכים לקבל ספר מלא בצ'יזבטים? ועוד מספרים לך שזה קרה לך כל הצ'יזבטים האלה. ואתה עכשיו צריך להגיד נכון, אמן, על כל 100, על 100 שקרים. הבגדים שלך גודלים לבד, כל מה שקרה לך במדבר, המלחמות שניצחת, משה מריא את הים, אתה מנצח. כל זה אתה צריך להגיד אמן ויודע שהכל שקר. מילא היו באים אומרים לך זה קרה לסבא של סבא שלך, אין שום דרך להוכיח. אין לך דרך לסתור. כי הסבא הוא לא חי, אין את מי לשאול, אין אף אחד לא נשאר מהדור שלו, מאיפה אני יודע? אפילו שאני לא מאמין, להוכיח שזה לא קרה, אני לא יכול. נכון? אם בא אחד אומר לי, אתה לא מאמין מה שאני ראיתי, אני ראיתי, אני יודע מה, סוס רץ וקופץ ממקום 20 מטר באוויר ועובר לצד השני. אני לא מאמין, נשמע צ'יזבט, 20 מטר באוויר, אבל האם אני יכול להוכיח שזה לא קרה? לא יכול להוכיח שזה לא קרה. אולי היה איזה נס שהיא לא מוסבר,
אין לי דרך להוכיח. זה לא מסתבר. תגיד לי לשים על זה כסף, אני לא שם. תגיד לי להישבע על זה, ודאי אני לא נשבע. תגיד לי, תוכיח שזה לא קרה, אני לא יכול. עכשיו, אני אמרתי לכם, לא יכול בן אדם לבוא ולשכנע עם שלם שקרו לו כל הדברים האלה, אם זה באמת לא קרה לו. וגם חוץ מזה, איזה אינטרס יש לו לכתוב את כל זה? בשביל מה הוא צריך עבוד החיים קשים, שיתחילו למרות בו ולהגיד שהוא שקרן? אל תכתוב ניסים. מה צריך לכתוב ניסים? התגלה אליי האל, נתן לי את הספר, תוציא את הניסים מהספר, זה ההוראות, נגמר. למה לך להביא הוראות קשות גם? תביא 4 מצוות, מספיק, מה צריך תרייג מצוות? תביא 4 מצוות, 1% בשנה צדקה, לא 10%, 1%. 1% אף אחד לא יעשה בגדיל. 1% בסדר, תנו צדקה, מספיק לך. 1% מ3.5 מיליון אנשים אתה מיליארדר, מה אתה צריך יותר? אתה מוצף בכסף, מה תעשה איתו במדבר עם הכסף? יתנו לך זהב, אתה במדבר, מה תעשה איתו? מה תעשה? תקנה את האמפייר סטייט בילדינג באמצע נווה מדבר? מה תעשה? מה הוא צריך? יתנו לו חיות, אז עכשיו זה רק כאב ראש. עד עכשיו היה לו 20 כבשים, הוא צריך עכשיו עם 2,000 כבשים להסתובב. להשתלט עליהם, לטפל בהם, מחלות, בעיות, שודים. זה לא כמו היום, אתה עושה הכל אלקטרוני, הכל הכסף שלך בשוויץ. מי שעשיר זה כאב ראש גדול, הוא צריך עבדים, הוא צריך משרתים, הוא צריך צבא שלם ללכת איתו. לשמור על הזהב, לשמור על האוהלים, לשמור על הכבשים. מה צריך את כל זה? סתם כאב ראש. קיצור, איך שלא תסתכל על זה, לעולם לא היה לו אינטרס להמציא את התורה. לעולם. כי זה הכל נגדו. ועוד כותב על עצמו שהוא מגמגם, ושהילדים שלו לא רואים למלכות במקומו, ושהשבט שלו לא קיבל אדמות בארץ. מה זה? אין פה בכלל ספק. הכל אמת לאמיתה, בדיוק כמו שכתוב. אז ממילא, תראו, אני חוזר פה לעניין. ביום האחרון של חייו הוא כתב 12 ספרי תורה ועוד אחד שם בארון כדי שיוכלו להשוות. השאלה שלי כרגע היא עכשיו 40 שנה קודם. עכשיו שהוא ירד מנהר, לא כשהוא נפטר עוד 40 שנה. עכשיו, הוא ירד, יום כיפור למחרת הוא ירד. איזה חלק מהתורה הוא כתב, אם בכלל? מה אתם אומרים? די, אתם רואים? אף אחד פה לא יודע. דברים של גנון. דברים של גנון אף אחד לא יודע. אני אגיד לך, מנשה, זה שבן אדם לא יודע את התשובה, זה שהוא אומר תחזור על השאלה שוב, זה לא תמיד עוזר. אתה אומר אולי בפעם השנייה שאני חוזר? או שאתה רוצה להרוויח זמן חשיבה. תשובה היא, השאלה שאני שואל היא, משה, שירד מההר למחרת יום כיפור, ידוע לנו שהוריד את 10 הדיברות, השניים, ידוע לנו שהוריד את התורה שבעל פה, כי רואים שהוא כבר שפט דינים של תורה שבעל פה, היה לו את זה. איזה חלק מהתורה שבכתב הוא הוריד איתו מהר סיני? האם הוא כתב משהו? האם השם נתן לו חלק מהתורה? האם כל התורה הייתה כתובה? האם רק עוד 40 שנה הוא יכתוב את התורה? אני אגיד לך למה השאלה הזאת היא קריטית. השאלה הזאת היא קריטית, למה? כי אם התורה הזאת הייתה כתובה מראש, מיד מתעוררת שאלה איך היה להם בכלל בחירה. אם כבר היה כתוב כל מה שעומד לקרות להם ב-40 שנה הבאות בספר. כתוב מלחמת מדיין, מלחמת עמלק, כתוב שלא היה מים, כתוב שיהיה ככה, כתוב שאהרון ימות, כתוב שמשה לא ייכנס לה, הכל כתוב. אז מה היה להם 40 שנה לעשות? מה יש לי לזוז? לא רק זה, גם בן אדם עכשיו היה יושב באוהל, רואה שעכשיו יש את קורח ועדתו, ועוד 10 דקות הוא עומד להיקבר חי באדמה. אתם מכירים טומטם אחד שהיה מצטרף לקורח? שהוא עכשיו פותח קורא בתורה ואומר בעוד יומיים קורח יבוא להתקיף את משה וכתוב כאן שאני בא איתו. אני איתו. הוא אומר לאשתו תשמעי שבמטעות לא יקרה לי איזה משהו. תקשרי אותי פה בחדר ותזרקי את המפתחות שאני לא אוכל לצאת יומיים מהבית. למה כאן כתוב שהאדמה תבלע אותי חי. פשוט שזה לא היה ככה. אז התשובה, משה לא כתב את כל התורה. עכשיו השאלה שנשארה היא ככה, האם הוא כתב משהו או שלא כתב כלום בכלל עד סוף חייו, שזה היום האחרון.
יש גמרא הרב מסכת בבות, דף ט"ו, נראה לי, שם, שהשמונה פסוקים האחרונים זה בכלל יהושע כתב. יש שתי דעות בחז"ל, אחד זה שיהושע כתב, והשנייה שמשה כתב בדמע, כי במילא עוד מעט הוא מת, עוד כמה דקות, אז הוא סיים את התורה עם דמעות שהוא כבר קורא שבעוד כמה דקות הוא ימות. גם אם זה לא היה, הוא הרי ידע שזה היום האחרון של חייו, כי עכשיו הוא אמר לו, תעלה להר, הרי להר העברים, ותראה את הארץ וכו', יראה לו כל דור ודור, זאת אומרת משה כבר התכונן לפטירה שלו, הוא ידע מזה, הוא כבר רואה את מלאך המוות חג מסביבו לפי המדרש. מלאך המוות הרי לא הצליח להוציא לו את הנשמה, לא נתן לו משה. משה לא נתן לו. עד שהקדוש ברוך הוא בעצמו היה צריך להוציא את המוות שלו בנשיקה, על פיו. נשק לו על פיו והוציא אותו, ככה המדרש אומר. חז"ל אומרים, מוות נשיקה. מכאן בא המושג הזה של מוות נשיקה. שכאילו בלי סבל, השם הוציא את הנשמה ואף אחד לא יודע איפה השם קבר אותו. תארו לכם אם הקבר של משה רבנו היה ידוע לעולם איפה הוא קבור. כמה דתות וכתות היו קמות עליו. כמה היו עובדים אותו, כמה... היום יש לנו רבנים שחיו לפני 200 שנה סך הכל, שהם אפילו לא יכולים להיות הלכלוך של הציפורן של משה רבנו ברמה שלהם. שומעים? וכבר עושים אותם אלוה, ואי אפשר להתחבר להשם בלעדיהם, וחייבים ללכת לקבר שלהם, ומי שלא הולך לשם רשע, והטמטום חוגג, ואין סוף לאנשים חסרי דעת ושכל. איך אנשים נופלים בקטות המטופשות האלה, שוטפים להם את המוח, ועוד עד שבא איזה אחד וצועק עליהם, תפסיקו עם הטמטום שלכם, גם מסמנים אותו כרשע. ככה זה, הכל עולם של שקר. תארו לכם אם משה היה קבור באיזשהו מקום. לא היה נשאר מדינת ישראל, לא היה עם ישראל. לעולם. כי אם משה היה קבור במדבר, כבר היה איזה מטומטם שממציא עכשיו איזה דין, שחייבים כולם לא רק פעם בשנה להיות אצל משה, כל השנה. מדינת ישראל הייתה באיזשהו מקום ליד ערב הסעודית, במדבר. כי בלי להיות ליד משה איך אפשר? השם ידע מה הוא עשה, הכביא את פטירתו. שומעים? בכל אופן, נתקדם הלאה. אז הוא אומר כאן, הוא אומר ככה, תשמעו, שבאמת רש"י כותב גם, שמה שמשה הוריד מהר סיני, איך פתאום ה... סיילנט התחיל לעשות קולות, תהרוג אותי, אני לא מבין את הטלפונים האלה. עד עכשיו זה היה שקט, פתאום החליט לצפצף, הנה, בואו נראה מה הלאה. טוב, אתם שומעים? ראיתם מה זה? כל 10 שניות טלפון, או טקסט או אימייל. יש לי איזה בעיה קטנה עם זה, שמענו מה המשמעות שהתחלנו של ויקהל, וזה כדי לבדוק ולשוות את התורות שלנו, ובזכות יש לנו תורה שקיים אותה תורה אחת ויחידה, 3,300 שנה, וכמה שפותים אחרי זה, אנחנו מדברים על זה שבכלל כל התורה כתבו 40 שנה אחרי זה. אז איפה פה ההתחלה? הויקהל והשוואה, כל אחד הפסיקות. רק שורה אחת ממה שאמרתי, פספסת. כנראה אולי בגלל הפיצוחים. יכול להיות. כן. ואני אמרתי שהיקהל הראשון לא היה הבדיקה של התורה, כי עוד התורה לא הייתה כתובה, אמרתי את זה. אתה יכול לבדוק את ההקלטה. כל אלה התחילו רק בארץ אחרי שנכנסו לארץ. לא היה צריך להקהיל במדבר. עכשיו, מתי התורה באמת נכתבה? אמרתי, בסוף חייו של משה. מתי התורה התחילה להיכתב על ידי משה? התשובה היא שמשה הוריד מההר, הוריד עד פרשת יתרו. כל מה שכבר היה, כבר היה כתוב. מפרשת יתרו, שזה מתן תורה, זה הרגע שהוא יורד עכשיו, מפה והלאה לקח לו 40 שנה לכתוב. עד שסיים את העתק הראשון של התורה, כל כמה שנים, הקדוש ברוך הוא קורא לו לאוהל מועד, ומוסיף עוד קטע על מה שכבר היה. אז הוא כותב עוד קטע, ועוד קטע, ועוד קטע, ועוד קטע, עד שהגיע ליום האחרון של חייו, עכשיו הוא כתב עוד 12 עתקים, נתן לכל שבט אחד, עכשיו תעתיקו מזה אתם, הנה לכם אחד, הנה לכם אחד, ואיך העתק היחיד שהיה לו, האוריג'ינל, שם אותו בארון, כעדות, יש לך בעיה, בוא לכספת, תפתח, תראה,
שמה תוכלו להעתיק אם יש לכם ספק מה היה, מה לא היה. זה המזל שלנו, שאצלנו, בגלל שבדקו את התורה כל שבע שנים במצוות הקהל, אם נפלו טעויות, תקנו, כדי שהתורה לא תשתכח מעם ישראל. נתקדם לפני שנסיים עוד עניין או שניים. כאן כתוב ככה, ויבואו כל איש אשר נשאו ליבו, וכל איש אשר נדבה רוחו, אותו הביאו איתו, הביאו את תרומת השם למלכת וכו'. מה ההבדל בין כל איש אשר נדבה רוחו לכל איש אשר נשאו ליבו? לא סתם הפסוק מחלק את זה לשני קבוצות, שני קטגוריות. בזמן שמשה הקהיל את כולם, אחרי ששפט את כולם, מה הוא ביקש? הוא ביקש שיתנו תרומה להקמת המשכן שעומד להיפתח בראש חודש ניסן. מתי המשכן נפתח? ראש חודש ניסן. ספר ויקרא מתחיל בהקמת המשכן. מתי הוא מסתיים? כמה זמן זה כל הספר ויקרא? נראה אם אתם יודעים. מי יודע? כמה זמן זה מתאר? התשובה 30 יום. ספר ויקרא כולו 30 יום, מראש חודש ניסן עד ראש חודש אייר. זהו, עוד ספר ויקרא. כמה זמן ספר בראשית? מי יודע? כמה זמן ספר בראשית? 2,200 שנה. ספר אחד 2,200 שנה, ספר אחד חודש. כמה זמן פרשת בראשית? פרשה הראשונה בתורה, מהאדם הראשון עד סוף הפרשה, כמה? 1,400 שנה. כמה זמן פרשת נוח? פרשה השנייה בתורה, 400 שנה. אחרי פרשת נוח, מי לך לך והלאה, זה כבר הרבה פחות. לך לך נאמר, זה התחיל לאברהם אבינו, שהוא היה בן 75. והיא מסתיימת הפרשה בעקדת יצחק, כשיצחק היה בן 37. אז אם עכשיו אברהם, מתי נולד לו יצחק? שהוא היה בן 100. אז אם אברהם שנולד בן 100, אז זה 25 שנה. מהרגע שהשם אמר לו, לך לך, היה בן 75. שומעים? לך לך לטובתך, רש"י כותב. לך לך זה גימטריה 100. לך, למד זה 30, חף זה 20, לך זה גם כן 30 ו-20, 100. לטובתך, פה לא יהיה לך ילדים. אתה צריך ללכת למקום אחר. שמה, בגיל 100, יהיה לך ילד, שירש אותך וכו'. לך לך. אז עכשיו, לך לך, הוא היה בן 75, נולד לו יצחק כשהוא היה בן 100, זה 25 שנה. מ-100, אחר כך יצחק היה בן 37, זה עוד 37 שנים, 62 שנה. זה הפרשה השלישית. תראו איך זה הולך. 1,400, 400, 62 מורדי. כל הספר הזה, ויקרא 30. כמה ספר דברים? כל הנאומים של משה, גם כן חודש. חודש. שומעים? טוב, נתקדם הלאה. אז במילא, משה כאן, הוא עכשיו אומר להם, אני צריך כסף בשביל המשכן. טוב. שני סוגים של אנשים. ויבואו כל איש אשר נשאו ליבו, וכל איש אשר נדבה רוחו. מה זה נשאו ליבו? היצר הרע, איפה הוא יושב? בתוך הלב. היצר הרע זה בלב. כל לבבך, יצר הטוב, יצר הרע, כן? יצר הטוב יושב. שאדם נותן צדקה, מה גורם לו לרצות לתת? היצר הטוב, הנשמה שלו, הוא רוצה לעשות מרצון השם, כן? מה גורם לו לא לתת צדקה? היצר הרע, נכון? תבטל לו את היצר הרע, כולם יהיו נדיבים. מה זה קמצנות? זה סוג של יצר הרע, כן? אז עכשיו השאלה היא כזאת, נשאו ליבו, איך אומרים? מה זה נשאו? כמו שיונה אמר להם, למלאכים שם, שהוא היה באונייה, והאונייה מתלטלת, נשאוני והשליחוני אל הים. אז הם בקושי רצו לקחת, לא רצו לזרוק אותו לים, לאט לאט יעני. מה? אולי יקרה נס, לא זורקים אותו מהר, אולי משהו יקרה שלא יצטרך למות, כן?
גם פה שכבר גוזרים על אדם מוות בטקסס, לא מיד לוקחים אותו למוות. מחכים ומושכים 20 שנה עד שמוצאים אותו להורג. מחזיקים אותו כמה שרק אפשר. עירור, אחר כך זה, ועד שמוציאו, אך כמה זמן עד שיש כאלה 15 שנה עד שהוציאו אותם להורג. יש כאלה, יכול לקחת כמה חודשים, אבל עדיין. אותו דבר פה, מה זה נשאו? זה אדם שבכוח נשא את עצמו נגד הלב שלו. כלומר, הלב אומר לו, מה אתה פרייר, מה אתה תורם עכשיו למשכן? ומה זה אשר נדבה רוחו אלה שבאו מכל הלב? כך, תן לי לתת עוד. לא, לא, תשאיר גם לאחרים. לא, לא, תן, אני אשלם את כל המשכן. תן. עכשיו, השאלה שלי, אני דבר אחד לא מבין. הרי הם היו מולטי מולטי מיליונרים. הרי הם רק יצאו ממצרים ושדדו את מצרים, כתוב. כל אחד היה לו 13 חמורים מלאים בזהב וכסף ותכשיטים ואבנים טובות. ובמדבר לא היה הוצאות. לא היית צריך לשלם $1,000 לישיבה לילד. לא היה ארנונה. לא היה ארנונה. לא היה כל משפחה 20 טלפונים סלולריים, סמארטפון, לילד הזה 2, לילדה 4, לאשתך 7. כן? בקיצור, לא היה הוצאות של טלפון. לא היה חשמל, לא היה דלק, לא היה אגרה בכביש 6, לא היה מכוניות, לא היה ישיבות, לא היה ביטוח רפואי, לא היה אוכל גם. מה כן היה? כלום. גדים לא היה צריך, גדלו יחד איתם. לא היה בדיוק המשביר לצרכן איפה לקנות בגדים. לא היה. אז תגיד, טוב, אבל היה צריך לקנות, נגיד איזה אישה סרגה סוודר, אז היה צריך לתת לה כסף לקנות מנה את הסוודר. תשובה, טעות. לא היו צריכים בגדים. למה? כתוב שהבגדים שלהם גדלו יחד איתם ולא בלו שמלותיכם, כתוב. אז תגיד, רגע, רגע, אז תגיד, אז אבל אנשים לא יכולים ללבוש את אותה סמלה 40 שנה יום-יום. זה מתלכלך, זה נהיה שחור מהזיעה. מה כתוב? שענן עובר, עושה להם ניקוי יבש, ניקוי בעדים. ענן מחבס להם את הבגדים, ריח גן עדן. אז תגיד, רגע, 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 בסדר, גם את זה ענית. בסדר. אבל מי יכול לסבול את אותו בגד 40 שנה? פה אישה, היא רק לבשה את זה, באמצע החתונה היא כבר רוצה להחליף סמלה. אין לה סבלנות לחתונה של מחר להחליף. אתם צוחקים? אני אומר לכם, בהן צדק, במו עיניי ראיתי אישה עשירה פה, שמחליפה 3 פעמים בלילה בגדים לאירוע שהיה לה. ובלילה אחד. נהוג? בארץ? איפה אני חי? יום אחד אומרים לי, תבוא למלון מנדרין בקולומבוס סרקל. מי הזמין אותי? אחד המשפחות היהודיות הכי עשירות בעולם. זו המשפחה שנתנה ל-YU, לישיב האוניברסיטי, תרומה ב$100 מיליון. צ'ק אחד. אל תשמחו, לי הם לא נתנו פרוטה. חוץ ממחמאות, לא קיבלתי מהם כלום. אבל תשמעו טוב, יום אחד הם אומרים לי, it will be our honor, rabbi, if you will come to our event in Mandarin Hotel. מה האיבנט שלהם? היה להם אירוע. הם תרמו כסף למוזיאון השואה. בסדר, אז הם תרמו כסף למוזיאון השואה, אז מכבדים אותם. עשו להם סעודת מלאכים, $400 לצלחת. קשה. כשר, כי יש שם כל מיני דתיים גם שבאים, בעל כורחם אכלו אותה, היו צריכים לעשות כשר. הבנת? עכשיו, כשאני באתי לשם, אמרו לי, תבוא בשעה, לא זוכר, 6, משהו כזה, בערב. כשאני באתי לשם, אז אני רואה הנהג עומד ברחוב, בכניסה למלון. ועכשיו, איך אני מכיר את הנהג? כי כמה פעמים היה לאנשים האלה בגדים, הם קונים בגדים ולא לובשים אותם. יש להם תענוג, סתם לקנות. הקנייה, זה גורם להם לשמחה זמנית. אז כמעט כל הבגדים שלהם, אין להם מה לעשות בהם. אז הם שמעו, זאתי שמטפלת להם בילדים, חזרה בתשובה מהדיסק הראשון של אינפורמציה אלוקית. אישה ישראלית, בגיל מבוגר, שטיפלה להם בילדים, אומנת בית שלהם היא. יום אחד יצרה איתי קשר,
אני התחלתי לשמור שבת, וזה מהזה שלך. סיפרה לי על המשפחה הזאת, וכל פעם היא אמרה, יש להם דברים, אולי לעניים, או לאנשים שאין להם כסף, שאין מה לעשות בהם. הם נותנים את זה סתם למנקים, לעובדים, לנהגים. עדיף שזה ילך ליהודים, היא אמרה. אמרתי, נכון. אז פעם אחת הלכתי, נתנו לי כל מיני דברים, חילקתי לבחורי ישיבה, בחור ישיבה שבקושי יש לו כסף לפרוסת לחם, אשתו לובשת סמלה של 3,000 דולר, אין להם מה לעשות בזה, זה מצחיק, אתה יודע, הלוואי שאפשר, חלק היו באמת מחזירים את זה ומקבלים גם על זה כסף. באמריקה אפשר להחזיר, כל עוד יש על זה את הטאג. מה שמצחיק פה אבל, אחרי כמה זמן, הנהג התחיל להביא. התחלתי קצת להתחבר איתו. נהג מפורטוגל הוא. במקור הוא נולד בפורטוגל, הוא עובד בשבילהם, הנהג שלהם. אז אני מגיע למקום שם, אני רואה הוא עומד ברחוב, אמר יו וזה, מדבר איתו. עכשיו אני, לא נעים לי לעלות לבד. כל האלה עם הפפיונים שם. אמרתי לו, אתה לא עולה למעלה? שיעלה יחד איתי, פחות בושות. אומר לי, לא, אני, התפקיד שלי להיות כאן ליד האוטו כל הערב. מסתכל, אני רואה אוטו כזה גדול, מפואר. אז אני שואל אותו, למה? מה, אתה תכנה את האוטו בחנייה? למה אתה צריך לעמוד ליד האוטו? אומר לי, לא, זה המלתחה של הגברת. הכל כאן, זה, הביאו את המלתחה יחד איתם. אז אני אמרתי לו, מה זאת אומרת המלתחה של הגברת? אז אמרתי, אולי צריכה להתאפר. אמרתי, מה, חסר במלון שירותים? אומר לי, היא מחליפה כל שעה בגדים. היא מביאה בגדים. תראו מה זה שאנשים הם רקניים, אין להם תורה, כמה הם מומללים. בשביל התמונות, בשביל הפרוטוקול. חלק העצוב בסיפור פה, חוץ מהחלק המשעשע והמבדר פה, חלק העצוב זה שהאנשים האלה ביום הדין יראו להם את הטמטום שלהם. והחלק היותר עצוב, שאנחנו נשלם את המחיר על זה. מה זה אנחנו? שלא החזרנו אותם בתשובה. אנחנו אשמים. הם נולדו בחושך רוחני, מה אתה רוצה מהם? אם היינו לוקחים את כל המיליארדרים החרדים בעולם, ויש כאלה לא מעט, ואם הם היו באמת פותחים קצת הארנקים שלהם ומתחילים לתת כמה מאות מיליוני דולרים לקירוב, להחזרה בתשובה, לא פרוטות, פירורים, מאות מיליוני דולרים, כל אחד נותן כל שנה כמה מיליונים, היו אוספים כמות אדירה, היינו מגיעים לכל האנשים האלה. היום, איך אתה מגיע לאנשים? דיסקים, אינטרנט, יוטיוב, זהו. למשל, אם היה לך כסף לפרסומות, היית שם פרסומות ב-CNN, כמו שכל החברות האלה שמות, משלמות מאות אלפי דולרים. אבל היית שם, היית מגיע לכל העולם בחמש דקות. לא כולם בפייסבוק, לא כולם מסתכלים. פתאום היו רואים עכשיו בתוך הסופרבול. מה תכלית החיים? חשבת על זה? יהודי יקר. תן לנו שעה מזמנך, נוכיח לך שכל החיים שלך זה טעות, ואתה תיתן על זה את הדין. זהו. פרסומת בסופרבול. כמה יהודים מהסקרנות היו באים לראות, לוחצים, פתאום נפתח להם. היית עושה תורה ומדע, לא באיכות של מרתף. באיכות HD של הוליווד. היית עושה להם את זה עם מוזיקה, עם תמונות ברורות, הכל מוחשי. מי לא היה חוזר בתשובה? מי? אנשים היום מקבלים הלם פה. היית מציל מאות אלפים כל שנה חדשים. אני אומר, צריכים להסתכל גם על החצי כוס המלאה. ברוך השם שהצלחנו להגיע למיליון ולעשות מיליון בעלי תשובה ב-30 שנה. גם זה נס. הסיכויים הם לא בדרך כלל השטן תמיד הסיכויים הם איתו. כי אנשים שואפים לעשות עבירות, לא מחפשים להיות צדיקים, לצערנו הרב. אז באמת, כאן יש שני סוגי בעלי צדקה. אבל אני שאלתי, יש לך חמורים מלאים בזהב וכסף. אין לך הוצאות. אין לך שום הוצאה. עכשיו, אני שאלתי, איך בן אדם יכול ללבוש 40 שנה בגד? איך בן אדם ילבש 40 שנה בגד? בן אדם בריא בנפש ילבש גם 400 שנה את אותו בגד. בן אדם חולה נפש צריך כל שעה להחליף בגד. איך אמר פרנק סינטרה, זכותו יגן עליו? אני מעולם לא לבשתי את אותה חליפה פעמיים. כפיים לפרנק סינטרה.
שלא לבש את אותה חליפה פעמיים. וואו, איזה גדול אתה. אנשים חולים בנפש, נו, מה? אתם ראיתם את הארונות של העשירות, כמה זוגות נעליים יש להם בארון? אני פעם הלכתי לשים מזוזות באיזה טירה פה, מהבוקר עד הערב עם העוזר שלי, אני והוא מתקינים מזוזות בבית, וילה ארבע קומות, גנים, מתשעות. כל היום עבדנו שם להרכיב מזוזות, מעל 80 מזוזות שמנו שם, בבית אחד. כשהגעתי לחדר שינה, ככה, החדר המלכותי, אז היה שם ארון, ארון, ארוך, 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 עם דלתות כפולות, שתי דלתות, ארוך מאוד, אפשר, משפחה אפשר לגור שם. אלה שגרים בתל אביב שם, עשו אוהלים, כולם יכולים להיכנס בארון הזה, לחיות שם טוב. מיטות אפשר לשים שם. לרוב שהארון ארוך וגדול. עכשיו עוד לא היה את המדפים, זה היה בית שרק עוברים אליו. אז כל הנעליים היו מונחות בשורה על הרצפה. משמאל לימין, ארוך ארוך, שורות של נעליים. בחנות נעליים אין כזו כמות של נעליים, כמו שהיה לאישה הזאת. כל הצבעים, כל הדוגמאות, כל המינים, אגף של מגפיים, אגף של קיץ, חורף, כמה זו, וכל נעל, זה לא עכשיו נעליים ככה כמו שקונים אנחנו בשוק או משהו. כל זוג נעליים, $1,000, 1,500, $2,000. ישיבות שלמות אפשר היה לפרנס בארון המטופש הזה. מה האישה נורמלית צריכה 300 סוגי נעליים, 300 זוגות נעליים? מה היא צריכה? מה? מתי תספיק לנעול את כולם? עד שהיא כבר תנעל את זה, כבר זה יצא מהסטייל. אני לפעמים באים דברים אלינו שאנשים נתנו, והם כבר כמה שנים, מלפני הרבה שנים, נראה לי מאוד יפה. וואה, מי נותן כזה מעיל? אז אשתי אומרת לי, זה out of style. עכשיו אני מסתכל, אני רואה מעיל יפה כזה, משהו מפואר, ארוך, מה out of style, אברך, נשק לך את היד 70 פעם אם היית נותן לו את המעיל הזה. אני אומר לה, מה בדיוק פה out of style? You don't know about styles, היא אומרת לי. אתה לא מבין בסטייל. אבל פה, אמריקה זה out of style, לא סתם מישהו נתן את זה. אז זה חדש לגמרי. אבל הסטייל שימציא איזה אחד בפריס, הוא יקבע לנו מה ללבוש, מה לא ללבוש. הבנתם את העולם הבלוף הזה? עכשיו, איפה כתוב בתורה שזה כבוד ללבוש את אותו בגד 40 שנה? היום כבר לא, היום זה כבר חילול השם. היום אתה תלבש אותם בגדים 40 שנה, גמרת על הדת. כל המיליון בעלי תשובה שעשינו יחזרו להיות חילונים מהבושות. יגידו, מה זה פה, מה? הרב לבש 40 שנה אותה חליפה? בלכון הרמינם. מה? 40 שנה עקוד בדובר, אומר רמתוי לבעבי מולדות. אתה זכרת שכתוב 40 שנה, העיקר זרקת, אמרת מה שיהיה יהיה. בסדר, 40 שנה כתוב 70 פעם בתנך. כתוב ככה, כתוב 40 שנה לא בלטה שמלתכם מעליכם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בא אלינו בתלונות, מה אתם עוד רוצים שאני אעשה למענכם? לא הייתם צריכים בזכותי להחליף בגדים 40 שנה. משמע זה גנאי להחליף בגדים. אם זה היה משהו מכובד, אז הקדוש ברוך הוא לא הבא אומר לנו, בזכותי לבשתם את אותו בגד 40 שנה. זה כללה, זה לא ברכה. אם עכשיו האבא אחד אומר לבן שלו, ראית איזה חליפה קניתי לך? בד כזה, 40 שנה לבשת את אותה חליפה. אז הבן היה אומר לחברים שלו, עזוב, אל תתייחס לאבא שלי, הוא לא 100% בראש. הוא בא, הוא שמח שאני לובש את אותה חליפה 40 שנה, זה בושה גדולה. אבל כשהקדוש ברוך הוא מדבר, אז אין עליו עוררי, נכון? הוא יודע מה הוא אומר, כן? יודע או לא יודע? אז מה הקדוש ברוך הוא מתרברב כביכול, שבזכותו לא היינו צריכים להחליף בגדים? ועוד מדובר כאן על נשים, מילא גבר, לא כל כך אכפת לו. אבל נשים... לא היו צריכים להחליף בגדים. זה ככה על הדרך. זה איך אומרים, הדובדובן שבקצפת. אבל בואו נעבור לקצפת. כאילו דאודורנט לא היה. טוב, לא היה עוד צרפתים בעולם, מה אתה רוצה? בקיצור, כתוב ככה. דרך אגב, מישהו אמר לי שהסטיגמה הזאת שהמציאו על הצרפתים,
שהם לא מתרחצים והם שמים רק דאודורנט על הזיעה, זה שקר, זה לא אמת. מעניין איפה המציאו את השקר הזה. פעם היו עושים את זה ככה, פעם? לואי ה-14 הוא היה מחליף בגדים ולא מתקלח. אני אגיד לך למה, זה סביר, למה? פעם לא היה לחיצת כפתור ויש לך מקלחת made in Italy. פעם בשביל להתרחץ היה צריך או ללכת לאגם או להביא מים, לחמם אותם עם עצים, זה היה עבודה... עבודה רצינית זה היה, להביא מים מהבאר, לחמם אותם, להתרחץ במקום פתוח, זה לא כל כך אטום, אין חימום בתוך הבית, זה היה קשה. רק הסבתות שלנו, זכותם תגן עלינו, היו הולכות למקווה באירופה, שוברות את הקרח, נכנסות עם פתיתי קרח באגם למקווה, כי עוד לא היה מקווה באושן פארקווי של החלבים ב-$20 מיליון. לא היה עדיין באיטליה או ב, אני יודע איפה, במרוקו. יש את הסיפור המפורסם שזה המרוקאית במרוקו ירדה למקווה, הרי המקווה שם היה בור באדמה עם מדרגות חמר כאלה, ואין חשמל, אין כלום, זה סתם בור שקודחים בתוך האדמה עמוק, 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 יורד איזה 100 מטר בתוך האדמה עד שמגיעים למים. מה זה מי באר הרי? פה יש הרבה בתים שהם מחוברים למי מעיין, באר. עושים בור, קודחים בור עמוק, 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 ומשם זה שואף את המים. מי תאום. פעם איזו אישה אחת ירדה עם מנורת נפט, פתאום ראתה נחש כזה ענק, יושב שם, מסתכל עליה ככה. בחושך אימים, 100 מטר בתוך האדמה, במרוקו הקרה, היא יורדת לטבול במקווה, ופתאום היא רואה נחש, מהר יצאה, פשטה שמועה בעיר שיש נחש ענק בתוך המקווה. אף אחת לא רוצה ללכת לטבול. הבבא סאלי שאמר ככה, אמר, עכשיו יעשו עבירות של קרת, איסורי נידה פה, מה זה? מהר הלך, הביא את הנחש, הוציא אותו. באמת היה נחש גדול. היה נחש גדול, אבל בצלי הלך, הוציא אותו. הוא בעצמו. הוא בעצמו. זה סיפור שהתפרסם עליו. טוב, נסיים פה רק בדבר הזה שכתוב כאן ככה, תשמעו טוב. ויחלה העם מלהבי. שהביאו את כל מה שצריך, כתוב ויחלה העם מלהבי, מהבי. כמה פעמים כתוב בכל התנ״ך ויחלה? מה זה ויחלה? עם חף. ויחלה, מה זה? מלשון קלו, קלה, קלות, פסק, הפסיקו. זה מה שכתוב, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, ויחל, סיים את כל הבריאה, כן? ויחלה עם מאבי, לפי המסורת מוזכרת המילה הזאת רק פעמיים בכל המקרא. תמיד יש קשר שמילה מופיעה רק כמה פעמים בכל הפסוקים שהיא מופיעה, יש קשר בין הפסוקים. מה הקשר? כתוב ויחלה הגשם. איפה כתוב ויחלה הגשם? במבול. 40 יום ו-40 לילה ירד גשם, פרשת נוח בראשית ח'. כתוב ויחלה הגשם. סוף סוף אחרי 40 יום רצוף פסק הגשם. מה הקשר בין הגשם של המבול לבין ויחלה העם מאבי? ויחלה העם מאבי. כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר לנו, כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר לנו במצוות מעשר, בחנוני נא בזאת. בחנוני הכוונה תבחנו אותי. אם אתם תיתנו 10% מההכנסה שלכם, מההכנסה נטו, לא ברוטו, נטו, אחרי שהורידו לך את המס, ואם יש לך משרד, אתה משלם שם שכירות, אז גם זה לא נכנס לך לכיס. מה באמת נשאר לך נטו אחרי ההוצאות של הביזנס? לא הוצאות אישיות. אם אתה קונה לעצמך ארוחת צהריים סטייק, אתה לא מוריד את זה מהסכום. זה דברים אישיים. מה עם משכנתא וזה גם? גם לא, זה הוצאות פרטיות שלך. אם יש לך על הבניין עצמו שלך, בית חרושת, ואתה משלם שם משכנתא, זה כן. כי זה כסף שהולך כדי להביא כסף. לא על דברים אישיים שלך או ששלחת את הילד שלך לישיבה. זה לא שייך, זה אתה שולח מהכסף שלך. גם מורגת של הבית לא. מורגת של הבית לא, שכירות של הבית לא מורידים, מכונית שלך לא מורידים, אלא אם כן זה מכונית של עבודה. רק מה שעולה לך להביא את הכסף. הבנתם? אתה צריך נסיעות לעבודה, זה יורד לך, כי בלי זה אתה לא תגיע לעבודה. אתה יכול להוריד את זה. זאת אומרת, אדם שמרוויח 10,000 שקלים,
ונגיד עכשיו עולה לו 1,000 שקלים בחודש להגיע לעבודה, הלוך חזור, 1,000 שקלים. הוא באמת לא מרוויח 10,000, הוא מרוויח 9,000, כי 1,000 לא נכנס אליו אף פעם, זה הלך לנסיעות. עכשיו, מתוך ה-9,000 הורידו לו 3,000 מס הכנסה. מורידים לו מהתלוש, הלך לממשלה. לא מדובר שאחרי זה עושים לו החזרים. אם החזרים, אז זה חזר אליך. אבל אם לא החזרים, אז נשאר לך 6,000. מה-6,000 האלה אתה צריך לתת לפחות 600 שקלים בחודש, מינימום. כל המרבה הרי זה משובח, אבל פחות מזה אסור. אז מה כתוב שם? בחנוני נא בזאת, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים. אני, עד בלי די, עד שתגידו מספיק, לא יכולים יותר להרוויח. תן גם לאחרים. אחד סיפר לי שהוא בא לרב פינטו, בא אליו אחד שם, אומר לו כבוד הרב, הוא עכשיו עומד בתור, קבלת קהל. הוא שומע את זה שלפניו, אומר לרב פינטו, כבוד הרב, אני נמאס לי כבר להרוויח כסף. כל מה שאני עושה, כסף בא אליי מכל הכיוונים. למה השם נותן לי את כל הכסף? שייתן גם לאחרים. שומעים? בעיות של השירים. טוב, בקיצור, לא יודע, הסיפור הזה נמצא לי, נשמע לי קצת מצוץ מן האצבע. אבל ככה הוא מעיד שהוא ישב שם. טוב, בכל אופן, אני גם לא חושב שאחד יהיה כזה גאון ללכת לרב, להגיד לו כזה דבר, אחרי שכבר אמר לו, לא יודע כמה נשאר לו, כן? אנחנו צריכים להביא ישיבה, צריכים לזה, יש לנו עניים, לא חסר לרבנים במה לעשות בכסף, כן? לכן אני לא כך מאמין לסיפור, אבל בסדר, טוב, בדרך כלל אצלי זה ככה, מה המצב, איך הפרנסה, כבוד הרב, business is very slow. עובר חודש, עושה לחתונו, לבת שלו חתונה $500,000. בשביל דיסקים, ביזניס is very slow, ביזניס חלש. בשביל פרחים מטופשים יש כסף. להציל נשמות של אחים ואחיות אבודים, זה ביזניס is very slow, כבוד הרב. איך אמרה לי אותה אחת? אני צריכה 20 מזוזות. אמרתי לה, מה? כבר יש לך מזוזות. אישה צדיקה, חרדית צדיקה, בעלת תשובה. Not for me, רבי, for my brother. לא בשבילי, בשביל אח שלי. אמרתי לה, אבל אח שלך לא היה לו מזוזות? זה אנשים ספרדים, ספרדים יש להם מזוזות? זה מה, מה מסורתיים, לא? איפה אתה מוצא ספרדי בלי מזוזות היום? אפילו אלה שהתרחקו מהדת, אפילו נשוי לגויה יש לו מזוזות. אם הוא לא רוצה לשים הגויה, כבר תגיד לו תשים. לצערנו הרב. בכל אופן, אז אני אומר לה, מה, לאח שלך חשבתי, אולי הם מצאו את המזוזות שלו פסולות, אני חייב להבין מה הולך פה. אומרת לי, no, he didn't have מזוזות, לא היה לו מזוזות. אמרתי לה, מה? אומרת, כן, אבל עכשיו, אז אמרתי לה, אז למה עכשיו הוא רוצה? אני חושב לעצמי, כנראה קיבל את המחלה. מה פתאום הוא רוצה פתאום מזוזות? אמרתי לה, מה קרה? היא אומרת, אל תשאל. אמרתי לה, מה, סרטן? אומרת, וורס, יותר גרוע. אמרתי, מה? מה יותר גרוע? אומרת לי, באו אליו המשטרה של המס הכנסה, זה כמו FBI. עם בצ'ים ככה, שמו לו אזיקים על הידיים, ליד כל הפועלים שלו, לקחו אותו לבית סוהר. סירב לשים מזוזות כל השנים. החרימו לו מהחשבון בנק שהיה לו בבנק ישראלי בישראל בעזרתה של ממשלת ישראל והבנק הישראלי שמשתף פעולה עם עם ה-IRS של ארצות הברית. החרימו לו כמה? $50 מיליון מזומן שכב בחשבון בישראל. החרימו לו את הכסף. עכשיו הוא צריך מאות אלפי דולרים לעורכי דין, ופתאום היא צעקה בטלפון, צעקה שהקפיאה לי את הדם. פתאום היא צעקה עם בכי. אבל אני 20 שנה התחננתי אליו, יש אני אין לו מה לאכול, יש חולה מסכן, יש אחד רוצה להתחתן, צריכים צדקה. כל פעם אמר לי, ביזניס is slow, אין ביזניס. אני בקושי משלם את החשבונות. הלוואי שהייתי יכול לתת.
איך יש לו 50 מיליון דולר בחשבון? היא שואלת. הבנתם מה זה ביזנס אצלו? אז מה הקדוש ברוך הוא אמר? אתה לא תיתן, תאסוף, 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 בסוף אובמה יבוא ויקח הכל. אובמה צריך לשחק גולף, מי ישלם על זה? בקיצור, אז עכשיו שקרה את כל זה, אז אנחנו רואים פה בפרשה, הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתם תיתנו מעשר, אני אתן לכם מבול של פרנסה, עד שתגיד, עד בלי די. פה כתוב על המבול, ויחלה הגשם, ויחלה מלהביא. כבר לא היה צריך, היה עד לכאן, מפוצץ, היה לא צריך יותר. משה אמר, מספיק, לא צריך עוד, לא, תן לנו עוד לתת. לא, לא, לא. יש עוד רמז פה. כתוב בחז"ל, זה גמרא, מסכת תענית עמוד ח', כתוב, אין הגשמים נעצרים, אלא בשביל פוסקי צדקה ברבים ואינם נותנים. יש כאלה שמוכרים תעליות, הם מתעוררים לחיים. כל התפילה ישנו, או שלא באו בכלל. עכשיו הקריאת התורה, הם מדברים, מפטפטים, איך שמתחיל המחירות, הם מתעוררים. 20, 50, 100, הם מתים על ההצגה הזאת. כסף הם חייבים לתת, יש להם כספי מעשר, אבל הם לא רוצים לתת בסתר, מה, לשלוח צ'ק בשקט. מי ייתן להם כבוד? אז הם מחפשים שוב. מחפשים שהבית כנסת מלא, ואז הוא צועק, 2,000, כולה משה, איזה גבר אתה, כל הכבוד. סחתן, ביזנס טוב אני רואה, חמסה חמסה, בלי עין הרע, עושה להם ככה. אז למה אתה צועק לידם טיפש? תבוא לרב בשקט, תגיד לו, הנה תמיכה לבית הכנסת, הנה כסף לישיבה, הנה כסף לדיסקים, הנה כסף, מה אתה עושה עכשיו הצגות פה? הרי זה מוריד לך מהשכר בשמיים. כתוב בזוהר, זה מוריד את רוב השכר. אם כותבים שמות על המצווה והם מקבלים על זה כבוד. אבל תראו דבר מבהיל פה, מה שכתוב פה. מכל הדבר הזה, יש כאלה שהם קונים עליות ולא משלמים. עכשיו, יש כאן אבון כפול. קודם כל זה נדר לקדושה שאתה לא משלם. גוזל מהקדוש ברוך הוא, חביבי, זה לא צחוק. גוזל מהשם. אבל החלק היותר מרגיז פה, שזה שלפניך צעק 2,500, ואתה צעקת 2,600 ונתנו לך, הוא היה משלם את ה-2,500. זאת אומרת, אתה מוציא, לא רק שאתה לא משלם, אתה גורם גם לבית כנסת הפסדים של אחרים שרצו לשלם. כתוב שמי שעושה נדרים ולא עומד בהם, לא עלינו, לא רוצה אפילו להגיד מה כתוב, עדיף לא להגיד. מה כתוב? עכשיו שמעת, נו מה. אתה בטוח שאתה רוצה לדעת? כתוב קובר את בניו וקובר את אשתו. יש כאלה יגידו, או, זו הזדמנות להתפטר מהכסף של הכתובה. אני אתן עכשיו איזה נדר גדול, לא ישלם, ייקחו אותה לעולם הבא, אני אפטר מכל הגירושים, מכל ההוצאות. דרך אגב, יש מעשה שהיה. אחד בא אל הרב, אומר לו, כבוד הרב, אני לא יודע מה לעשות עם אשתי, אני רוצה להתגרש ממנה, אבל הכתובה זה סכום גדול מאוד, לא יודע מה יהיה. אומר לו, הרב, לא צריך. אני, יש לי בשבילך יופי של סגולה. תגיד שאתה בונה לנו בית כנסת חדש ב2 מיליון דולר, בעוד חודשיים, ואל תשלם. עכשיו שלא תשלם, כתוב בגמרא בנדרים, באבון נדרים, אשתו של אדם מתה. זה בתנאי שהוא אוהב אותה. אם הוא שונא אותה והוא רוצה שהיא תמות, לא עלינו, יש גם כאלה, אז אדרבה, היא חיה חיים ארוכים מאוד. כי כל המטרה היא להעניש את האדם. ואם האישה מגיעה לה במילא מיטה, נגיד מחללת שבת או משהו, גם ככה היא חיה בחסד. כל מקרה, תשמעו טוב מה כתוב כאן. אז הוא אומר לו, אתה תגיד שאתה נודר לתת בית כנסת חדש ב2 מיליון, תראה הכל צפוף פה, הכל שבור, חייבים בניין גדול. אתה תגיד שאתה נותן, ואתה במילא, הרי אנחנו יודעים שאתה קמצן גדול, אתה לא תיתן כלום. אז במילא, אחרי שאתה לא תיתן, היא כבר יקרה למה שיקרה. הוא אומר לו, זה בדוק? כבוד הרב, זה בדוק? הוא אומר לו, בדוק. אומר לו, טוב, אז אם ככה אני נודר וזה, טוב, נדר. אומר לו, טוב, עכשיו שכבר נדרת, כיוון שהיא עוד חודשיים הלכה כפות, לפחות תיתן לה לצאת מהעולם בהרגשה טובה. עד עכשיו התקמצנת, לא נתת לה כלום, אתה קמצן גדול.
תשתדל חודשיים להתאמץ. ממילא אתה מתפטר פה מהמיליונים של הכתובה שלה. תקנה לה פסמים, תקנה לה פרחים, תגיד לה שהאוכל שלה הכי טעים בעולם. תהיה נחמד. חודשיים, ככה היא תיפטר בלב, לא בלב כבד. אומר לו, אתה צודק, כבוד הרב. חודשיים שווה להקריב. פתאום הקמצן החליט להיות בעל ג'נטלמן. ככה אשתי, איזה אוכל, איזה זה. עכשיו זאת אומרת, מה קרה לו זה? נהיה רבי עקיבא. אמרה, טוב, אם הוא ככה, אני חייבת להשתפר. הפסיקה לקלל, הפסיקה להשתולל, התחילה להשקיע. הוא פתאום אומר, וואו, איזה אישה נהיה לי. הוא רץ אל הרב. אומר, הרב, עוד יומיים, זה חודשיים. הוא אומר לו, כן, כן, עוד יומיים אתה כבר תשמע. אל תדאג. הוא אומר לו, לא, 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 אני בגלל זה באתי. אני צריך לשנות את העסקה. אני לא רוצה שהיא תלך. אומר, למה? לא יודע מה קרה, היא פתאום נהייתה בן אדם אחר. אומר לו, הרב, אין כזה דבר, זה כבר חתום בשמיים. זה מלאך המוות קיבל את הפתקה כבר. אומר, לא, לא, אני לא רוצה. אומר לו, יש רק דרך אחת להציל את אשתך. אומר, לשלם את הנדר. להוציא ממנו בית כנסת. שומעים? אם נבל, תתנבל, ככה כתוב. בקיצור, מי שפוסק צדקה ברבים ואינו נותן, גורם שיפסקו הגשמים. איפה? בארץ. באמריקה הגשמים אף פעם לא מפסיקים. זה טבע. דרך העולם, כל שבוע, לפעמים יום אחד גשם פה בניו יורק. ככה כל חודש יש כמה ימי גשם. בארץ הגשמים תלויים בשכר ועונש. שכר ועונש. כתוב, וחרף השם, מה אומרים כל יום בקריאת שמע? מה זה וחרף השם? העליתם לקדוש ברוך הוא את הסעיף, עצבני על המעשים שלכם, וחרה, מלשון חרון אף, כעס, וחרה אף השם, ועצר את השמיים, הקדוש ברוך הוא דואג אם השמיים יעצרו או לא, ולא יהיה מטר, ומה כתוב מיד אחרי זה? ועבדתם מהרה מעל ארץ הטובה אשר השם נותן לכם. מה הם השלבים? קודם כל אתם מכעיסים את הקדוש ברוך הוא, הוא עוצר את השמיים, אין גשם, וכולכם עובדים, עובדים מן העולם. רואים שגשם זה דבר חיוני מאוד בארץ. אמנם היום יש כבר מטוסים, אוניות, אפשר לייבא מים, לא נמות אם לא יהיה גשם. פשוט מאוד, מים יעלה מאוד יקר. תרצה, אין לך מים, איך תתקלח? תצטרך 50 בקבוקים כאלה שכל אחד עולה $2 בשביל מקלחת. $100 מקלחת תעלה. אין לך ברירה, תצטרך למלא את האמבטיה במים, אנשים יתקלחו באותם מים 17 נפשות. יעשו הגרלות. מי הראשון, מי השני, מי רוצה לטבול במקום של 17 אנשים, לזוהמה שלהם שם, כן? ומילא החיים לא יהיו קלים, למות אבל לא נמות. אבל זה רק יחמיר את יוקר המחיה. אבל אז לא יהיה מים, שנה אין מים, מתים אנשים, הכבשים מצטמקים, החיות אין להם מה לאכול, מתחילות למות, גם בשר אין לך, אין את מי לשחוט, הכל עצמות. זה משפיע על כל העולם. אין, הצמחים לא מקבלים, אין תפוזים, אין ירקות, אין חיטה, אין שעורה, אין מה לשתות, אין מים להתקלח. אנשים מתים, כולם מתים, החיות מתות, הרנגולים נופלים ומתים. תוך שנה, שנתיים, כולם מתים. לא סתם שכתוב את זה. מה תעשה? אין. זה בלחש אומרים את זה, בחרה. בחרה אף השם. לכן, צודק בדיוק, זה הסיבה שאומרים את זה בלחש. כדי לא להביא לשטן רעיונות לקטריג עלינו עוד יותר. טוב, אנחנו סיימנו להיום, בעזרת השם, מקווה שנהניתם, נראה אתכם יום שני, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.